דוקטור רון אבני, בוקר טוב לך, אדוני. בוקר טוב. מומחה לעיר אדמה באוניברסיטת בן גוריון. אז שוב רעידת אדמה בצפון, לא מי יודע מה עוצמתית, אבל היא כן צריכה להצריד אותנו, נכון? בהחלט. כל ההתרחשויות האלה לאורך בקע הירדן, לאורך השבר הסורי-אפריקאי, מזכירות לנו שהשבר הזה פעיל. שבממוצע גס מאוד, אחת למאה שנה, אה, מתרחשת לאורכו רעידת אדמה הרסנית. אה, זה אומר גם אה, הרבה נפגעים, הרוגים. האחרונה הייתה ב-1927, mm -hmm. כמעט 300 הרוגים, וצריך לזכור שהיקף האוכלוסייה אז היה בסדרי גודל יותר קטן. Mm -hmm. 90 שנה לפני כן, ב-1837, רעידת אדמה שהרסה את צפת, אלפי הרוגים, וגם uh, בערך 50-60 שנה לפניה, גם כן הייתה רעידת אדמה הרסנית, והיום אנחנו כבר 92 שנה מאז הרעידה האחרונה, ואנחנו בתור, בתוך תחום השגיאה הסטטיסטית של זמן המחזור הגס הזה. ואם זה אכן כל כך בלתי נמנע, מה צפוי להיות כאן, אם באמת תהיה רעידת אדמה מאוד משמעותית, באיזה סדר גודל אתה מעריך שהיא תפקוד אותנו? תראי, התרחישים של הממשלה מדברים על סדר גודל של שבעת אלפים הרוגים. תלוי גם מתי רעידת האדמה הזו תתרחש והיכן. אם היא תתרחש רק לצורך המשל, אם היא תתרחש ביום העצמאות, בצהרי היום, כשרוב האוכלוסייה נמצאת בחוץ, בפארקים וכיוצא באלה, יהיו מעט הרוגים, יחסית. Mm -hmm. אם רעידת אדמה תתרחש ביום חורף אה, לפנות בוקר, שרוב האוכלוסייה נמצאת עדיין במיטות, יהיו הרבה יותר הרוגים. אנחנו צריכים, מה שצריך להדאיג אותנו בעיקר זה המבנים שנבנו בשנות ה-60 וה-70 בתי קומות על עמודים שלא ממוגנים. אנחנו מדברים, דוקטור אבני, על עשרות אלפי מבנים כאלה, אגב, שבין היתר בגלל המבנים האלה גם החלת תוכנית התאמה וכדומה, אבל אתה מדבר עכשיו על, ה, אנחנו מדברים עכשיו על הרעידה שהייתה בצפון. אבל זה לא רק הצפון, כי לידת אדמה משמעותית תשפיע כמעט על כל מדינת ישראל, לא? נכון. אם היא תהיה בצפון, נאמר באזור עמק החולה, אז היא תשפיע בעיקר על היישובים בגליל. אם היא תהיה בצפון ים המלח, היא תשפיע על ה... יותר על אזור המרכז, השטחים, וגם בגליל, הכל תלוי ב... התשתית הגיאולוגית של כל יישוב ויישוב. יש גם תוכנית לחזק מבני ציבור, אני מדבר על בתי ספר, מתנסים ובתי חולים. היא הוחלט עליה ב-2008, הוקצבו, הממשלה הקציבה שלושה וחצי מיליארד שקל על פני 25 שנה, התוכנית התחילה להתבצע ב-2010. אבל שזה 140 מיליון שקל בשנה. אבל שנייה רגע, דוקטור, דוקטור, מיליון... דוקטור אבני, בואו רגע נעזוב שאת המבנים הציבוריים, כי אני רוצה כן. עוד להתעכב איתך ברשותך לגבי אותם מבנים שנבנו ברשות וה-70, וזה בתים בעצם, בתי מגורים. יש שם מאות נכון, אלפי בני אדם. נכון, בתי מגורים. עד כמה הסכנה חמורה, ומה יקרה אם חלילה יכה בנו, תכה בנו לידת אדמה כזו? איך, הסכנה היא גדולה. לכן ההערכות של הממשלה מדברות על כשבעת uh, אלפים הרוגים, במידה וזה יתפוס אותנו uh, במצב הכי גרוע כמו שתיארתי לפני דקה. הבעיה היא שרוב המבנים האלה נמצאים באזורי השוליים, באזורי הפריפריה, אזורים שה... המבנה הכלכלי, שהרעיון הכלכלי שעומד מאחורי תמ"א 38 לא תופס לגביהם, כן. מכיוון שהתוכנית הזו מאוד מאוד רגישה למחירי הקרקע. ודווקא ביישובים המועדים לפורענות, אלה שלאורך אה, בקע הירדן, אם אנחנו לוקחים את קריית שמונה, חצור הגלילי, טבריה, אה, בית שאן, אה, ערד, שם מחירי הקרקע הם זולים יחסית, והמודל הכלכלי לא מתאפשר דוקטור... במקומות האלה, ודווקא אלה הם המקומות המסוכנים. דוקטור רון אבני, נסתפק בדברים האלה, ונקווה כמובן לטוב. תודה רבה לך שדיברת איתנו. תודה לכם.